רפאל שמאי. נולדתי בבת ים ב-1965. בפעם הראשונה שהתחלתי באמת לכתוב, זה היה בגיל 14, כתבתי יומן על החיים הפרטיים שלי, וכתבתי על תחושותיי בכל מיני נושאים. והיומן הזה, כתבתי אותו במשך כמה שנים. יותר מאוחר, בגיל 17, בין שיעור היסטוריה לשיעור תנ״ך, עלה לי רעיון מבריק לכתיבת ספר. אבל באותה תקופה לא היה אינטרנט ולא היו מחשבים, והמידע היחידי שהייתי יכול להשיג זה מהספרייה העירונית. ככה שוויתרתי על הכניסה לפרויקט הזה של הכתיבה. בגיל יותר מאוחר, בגיל 24, התחלתי לכתוב שירים. כתבתי כ-20 שירים ושמרתי אותם עד היום במגירה. ורק בגיל מאוחר מאוד, בגיל 35, בעצם החלטתי לי להיכנס לפרויקט הזה. באותה תקופה כבר היה אינטרנט והיו מחשבים והמידע כבר היה זמין והיה אפשר להשיג אותו בקלות יחסית. ואז נכנסתי לפרויקט הזה של הכתיבה. ובעצם לפני שהתחלתי לכתוב הייתי צריך לאסוף חומרים. במשך ארבעה חודשים, יום יום אספתי חומרים מהאינטרנט. ומקריאת ספרים, כל מיני מחקרים וכל מיני מאמרים של מרצים מסוימים ולמדתי אותם, קראתי את כולם. גם את הספר של יוסף בן מתתיהו על מלחמות היהודים ברומאים קראתי את כולו ואחרי שהיה לי את כל המידע בעצם התחלתי לכתוב את הספר. עכשיו, הקושי הראשוני בכתיבת הספר זה היה אה, לבנות אה, תפאורה בעצם. תפאורה זה סיפור רקע שבו אה, אתה צריך בעצם לדעת איך אנשים לבשו, איך אנשים התנהגו, איך אנשים אה, התלבשו, אה, מה הם אהבו, מה הם שנאו, מה המבנה הפוליטי באותה תקופה, כי אנחנו מדברים על תקופה שלפני אלפיים שנה, ואין הרבה מידע על התקופה הזאת. ודווקא ליצור את הדמויות, זה היה החלק הקל. כי הדמויות עצמן, זה ברגע שאתה יוצר אותן, הן מתעוררות לחיים ויש להן חיים משלהן. ובעצם יש להן איזושהי עצמאות בתוך הספר. הספר הזה לקח לי לכתוב אותו ב-11 שנה. במשך כל יום שישי ישבתי לכתוב אותו. והוא היה ספר מאוד קשה ומאוד מסובך, כי ניסיתי להכניס בו כמה שיותר אינפורמציה. חלק מהדמויות שנמצאות בספר הן דמויות אמיתיות שבאמת חיו באותו תקופה, וגם המקומות עצמם הם מקומות שבאמת היו קיימים. ניסיתי להגיע עד לרמה כזאת שאפילו למשל את ירושלים, את השערים של ירושלים, תיארתי אותם בשמות המקוריים שלהם, כמו שהיו באותו תקופה. ניסיתי כמה שיותר להמחיש את התקופה, ואתה לא יכול לכתוב ספר כזה אם אתה לא ממש חי אותו ונהפך להיות חלק ממנו. ויש הנאה די גדולה לכתוב את הספר הזה, הנאה די עצומה, וגם מאוד מסובך לכתוב את הספר הזה. וכשסיימתי לכתוב את הספר הזה, הייתה לי איזושהי תחושה של הקלה. כי אני הרגשתי שכאילו אה, הצלחתי למצות את הספר הזה, וקראתי לו הספר השלם, כי ממש הכנסתי בו את כל מה שרציתי, והוא כיסה ממש את הכל, לא, לא פספסתי שום דבר. אה, ועכשיו אני עובד על הספר השני. עכשיו אני אקרא לכם קטע מתוך הספר בני האור. צדקיה לא הצליח להירדם באותו לילה. אף שהיה תשוש, הוא קם והתהלך בביתו, שתה מים וחזר למיטה. בהה בתקרה, קם שוב, ניסה לקרוא מעט, שוב ושוב, עד שלבסוף נרדם. ראשו רחון על השולחן. ובחלומו נגלה אליו איש לבוש לבן, בעל שיער שיבה וזקן אבות לבן, והוא עומד ליד עץ גדול בשדה ירוק. האיש הביט בו במבט נוקב, הניח את ידו על כתפו ואמר, בוא ועריך את אשר עוללו בני עמך. והאיש לקח את צדקיה לסיור בגליל, ולנגד עיניו נגלו חורבן והרס. הערים ערי רפאים, ריקות מאדם והרוסות עד היסוד, והרימות של מתים בכל שערי הערים. עיר אחת השוכנת על ההרים ירושלים בערה כולה ואין איש ניצל ממנה. ולהבות צבעו את השמיים באדום דם, וזעקות נשים נשמעו למרחקים. האיש החזיר את צדקיה לעץ הגדול, ושם, ושם פגש אישה ענייה, שהזמינה אותו לביתה הדל שמעבר לנהר. צדקיה התעורר בבעלה ויצאה את ביתו לשאוב אוויר צח. הייתה זאת שעת לילה מאוחרת. כל תושבי קומראן ישנו לבטח במיטותיהם. ורק הירח איטי לתורו החיוור על גגות הבתים. השומר שיצא לסיור שגרתי, בירך אותו לשלום והמשיך בדרכו. צדקיה שוטט בין הבתים עד שהגיע לעץ הקדוש. לשם הלך תמיד כשהיה עובד עצות. נאמר על עץ השקד ששתלו אבות אבותיו שהוא בעל סגולות מרפא, והוא נותן פרי בכל עונות השנה. לפתע הבחין בדמות כהה, יושבת על סלע ומביטה גם היא בעץ. צדקיה קרב אליה, עד שהצליח לזהותה. הוא נעמד מאחורי האדם ואמר, גם אתה לא מצליח להירדם? אוריה הכין את ראשו לאות כבוד, והמורה סימן לו שאין בכך צורך. הם התיישבו זה לצד זה והביטו בעץ. אתה מכיר את ההגדה על העץ? שאל צדקיה. לפי ההגדה, מתוך העץ צמחה בין רגע עץ שקד ופרחים קטנים וברודים, בצבצו על ענפיו, ואז דעכה אש וכבתה. יפים שהסיפור יראה עוד בימיו, אמר לסובבים אותו, עת זה הוא עץ החיים.